זוז כבר. מה הוא אמר? ביג בייט. וואט? הנה אוריין. אוריין! אוריין! איזה כוח. אתם מבינים, חברים, זה האיש הכי מטומטם בעולם, הוא מחייב. ביג בוי! אני הייתי מצליחה, הייתי עושה משהו קשה, הייתי עושה... לא, כי אתם ציפורים. אימא'לה. פיסק. הוא גנב לו, הוא רימה. היי, אתה מרמה. אמא, זה לא כן, הוא מרמה. הכינו לו עוד אחד. ראיתי, מרבים לו שם, מרבים לו עוד אחד. למה אמהות מתות על פרינקיס? נו, זאת ראש גדול! ילד, זוז! אני קופצת עליו! כן, זה מה שקופצת. עם מי אתה? עם מי אתה? מה לבד? שקט! שקט, פרינקיס! כמה? בוא נצלם את אח שלי. צלמתי את אח שלי.